שלום לכולם, אני נועם, אני מביא לכם עוד משחק סטארקאפט 2 ישראלי כמובן בעברית ומהרמה הגבוהה. יש לנו פה את קרקרג'ק בתור הטרן האדום בחלק הימני העליון של זלנגה קברנס נגד xDkFaT הפרוטוס הכחול בחלק השמאלי התחתון של זלנגה קברנס. זהו משחק ששוחק בלאדר וקרקרג'ק שלח לי את הריפלי הזה, אמר שזה משחק מעניין, אנחנו מיד נראה את המשחק. המשחק הזה משודר בלייב בג'אסטין.טיווי מתוך מטרה להשתמש בפונקציות ה-VOD המצוינות שלהם ולהעביר אותו ליוטיוב אחר כך. זה יצא סביר, אני מקווה שלא יהיה לנו יותר מדי לאגים תוך כדי, זה בהחלט יחסוך הרבה זמן בתהליך הקידוד וההעלאה. ועכשיו אנחנו רואים את XDK פותח פה עם פיילון סטנדרטי ב-9, קרקרג'ק פותח עם ספליי דיפו אפילו יותר סטנדרטי, גם כן באזור ה-10. נשווה את ה-IPM של השחקנים סתם בשביל להנות, אנחנו רואים ש-XDKFAT עסוק בלעשות ספאם עם המקלדת, מגיע ל-130 IPM, קרקרג'ק קצת יותר רגוע ועדיין לא משתמש במקלדת שלו, כמובן נראה את זה במהלך המשחק, והפרוב הזה מגיע לכאן, עושה מה שהוא יכול, אבל התגובה המהירה של קרקרג'ק שולח מיד SCV-1 בשביל לתקוף את הפרוב, SCV-1 לבנות את הברקס ו-SCV-3. הולך לעשות סקאוט, הכל בו זמנית, נעבור לפרודקשטאב שלא נאבד שום דבר, והנה הגייטווי יחסית טיפ טיפונת מאוחר ב-14, כמובן הוא ראה שאין פה שום סיבה לאגרסיביות, אז הוא הולך על בילד כמה שיותר טוב מבחינת הכלכלה שלו, הוא בונה את הגייטווי, רק שיש לו 150 מינרלים, הוא לא חוסך בשנייה אחת של פרובס, נראה אם הוא ממש אגרסיב עם, כן, ממש אגרסיב עם הקרונובוס שלו, ברגע שיש לו 25 XDKFAT, אנחנו רואים שהוא שחקן עם מכניקות טובות מאוד, יודע מתי לבנות כל דבר, משתמש בקרונובוס בינתיים בזמן מתאים. הנה הרפיינר הזאת כבר עלתה, והאם קרקרג'ק יבחר לבנות פה מרין או טקלב, יהיה לו את האפשרות עוד שנייה ברגע שזה יתסיים. הוא בוחר לבנות, מיקום יפה של הפרוב הזה, הפרוב הזה כאן מונע מכל טקלב לעלות, עכשיו ה-SCV הזה מבריח אותו וקרקרג'ק בונה עכשיו טקלב ברגע שהוא יכול. אז התוכנית של קרקרג'ק כרגע היא לפתוח עם טקלב, נראה מה הוא עושה עוד, יש לו כאן את ה-SCV הזה, אולי הוא אפילו ישים אותו בונקר, אין לי מושג. כמובן הגז השני הזה מצדו של XDKFAT והסבנדסקור בדרך מראה לנו שאולי הוא הולך על 4 upgrade, אולי על כל טכנולוגיה אחרת, אי אפשר עדיין לדעת כמובן, אנחנו נראה במהרה. וקרקרג'ק מציב פה עכשיו את הספליי טיפו הזה בשנית, הוא יהיה טיפה ספליי בלוק כמה שניות יותר מדי בגלל הפרוב המעצבן הזה שעבר לו בדיוק כאן. ה-SCV הזה כאן רואה בדיוק מה קורה, הוא יוכל לעלות שוב פעם לראות את הסאבנטיסקור הזאת מסתיימת, נראה מה XDKFAT בוחר להציב. הוא בוחר להציב רובו, אז הוא הולך על ויינגייט רובו. הוא ראה שהפרוטוס לא אגרסיבי מאוד עם הבילד שלו, הנה הפקטורי כבר מצדו של קרקרג'ק, אז בוא נראה מה קרקרג'ק בוחר לעשות עם הרפיינרי השנייה, אולי הוא הולך פה על בנשיז, יהיה מאוד מעניין לראות בנשיז. ה-SCV עכשיו עולה לכאן, הוא רואה את הרובה הזה, הוא עושה סיבוב שלם, הוא רואה את הפיילון הזה גם כן, הוא יוכל עכשיו לצאת מכאן ולברוח אם הוא רק ירצה. אז זה לוט במרוצה אחריו, לא יתפוס אותו לעולם, עובדים הם טיפה יותר מהירים מזלוטים ללא מהירות. והנה הסנטרי יוצאת גם כן, הקרונובוס מתבצע על הוורפ גייטס, ואנחנו נראה מיד מה קרקרג'ק בוחר לעשות, הוא מציב ברק שני. אז יכול להיות שהוא לא הולך על בנצ'יז, אולי הוא הולך על סוג של מורודר משהו, מורודר הליון, למרות שזה לא כזה שימושי נגד פרוטוס, אבל כן, הוא הולך מציב עכשיו את הסטארפורט. רציתי להמציא בילדים עכשיו תוך כדי המשחק הזה, מורודר הליון לא עובד נגד פרוטוס. לדעתי לפחות כן, אולי יש שחקני טרן שמשתמשים בזה בשמחה וילמדו אותי משהו, אבל עם כל הגז הזה הוא בהחלט השתמש בגז בשביל סטארפורט, ואנחנו נראה אם הוא מציב כאן, כן, הוא מציב כאן ריאקטור, אז אולי הוא כנראה ילך על מורודר מדיווק. והנה האובזרבר, הדבר הראשון שיוצא מרובוטיקס פסיליטי, זהו האובזרבר, בשביל לתת לפרוטוס את המאפ הק שלו, הוא יציב אותו כאן, הוא יראה בדיוק מה הטרן עושה. קרקרג'ק מתחיל עם סטימפק, והריאקטור הזה מצביע לדעתי על מדיווקס, גם הסטימפק גם כן מצביע על מדיווקס, יש לו בסך הכל שני ברקס כרגע, כנראה הוא יציב עוד אחד במהרה, יחסית די סטנדרטי, שלושה ברקס עם מדיווקס ברקע, ויש לנו פה ספליי טיפו, עדיין לנו את הברקס הנה יש לנו כן, ועכשיו אוקיי, אז
הוא הולך בינתיים על שני ברקס, אחד עם טקלאב ואחד עם ריאקטור, והסטארבורד הזה ייצר לו מדיבקס באיטיות, ויש לנו אקספנשן כאן מ-XDKFaT, זה בהחלט אקספנשן אגרסיבית, אפילו הייתי אומר מסוכנת, יש לו כאן את הפרוב הזה שיראה כל מה שקורה, אבל תראו את הכמות צבא של קרקר ג'ק, יש לו שלושה מורודרס ושלושה מרינס, לעומת הצבא הזה, במיוחד עם סטימפק ומדיבק, לא היה לו שום בעיה לחסל אותם, ו-XDKFaT יהיה מודע ל... תזמונים של הצבא של קרקג'ק, והוא עכשיו באמת יראה את זה יוצא. האם האובזרבר שלו חוסל? אני אבדה. האובזרבר שלו לא חוסל, יש לו כבר שני אובזרברים על המפה, ולא ברור לי איפה האובזרבר שלו כאן הוא כל כך... אפילו שאני רואה אותו, אני לא מצליח לראות אותו. אם הוא באמת כאן. אבל לא משנה, עכשיו הכוחות של קרקג'ק מגיעים לכאן, מגיעים למרכז המפה, תופסים שליטה בזלנגה טאוורס המצוין הזה. זה מפה שנקראת זלנגה קברנס, ולדעתי מאופיינת בשני זלנגה טאוורס מצוינים, לשליטה במרכז המפה לגמרי. אצל XDKFaT אנחנו רואים שהוא מתמקד כרגע בסטוקר, זלוצנטרי בעיקר, עם תמיכה קלה של סטוקרים, כמובן מורודרס מצוינים נגד סטוקרים, ועכשיו כל הפרובז האלה עושים את המעבר לבסיס החדש, ההכנסה של ה... פרוטוס תעלה במהרה, יש לו כאן את הרובוטיקס ביי, סליחה, רובוטיקס פסיליטי, והנה הרובוטיקס ביי כבר מוכן עוד מעט, יהיה לו אפשרות לבנות קולוסוס מהיר, אז הוא הולך על קולוסוס רש, אולי לא מבחינה אגרסיבית, אבל הוא בהחלט הולך על קולוסוס רש, יש לו בסך הכל שני וורפ גייטס, רובו אחד וקולוסוס ביי, ו... מה קרקר ג'ק עשה? הוא העלה את המרין שלו, העלה דווקא את המרין שלו, האם קרקר ג'ק ראה את הקולוסוס בי הזה? לא, אז הוא העלה דווקא את המרין שלו למדיבק, עכשיו המרין שלו יגיעו לכאן. חשוב לציין שהמרינז עם סטים, יש לו רק 7 מרינז, והמרינז עם סטים מייצרים DPS מאוד מאוד גבוה, הם עושים הרבה התקפה, האובזרבר הזה ממשיך לסבב כאן, רואה בדיוק מה קורה, אולי הוא שואל את עצמו איפה המרינז, יש לנו כאן עוד ברקס, אז ברקס שלישי עכשיו מגיע סוף סוף לצדו של קרקר ג'ק, נתן הכסף שלו לא טיפה גבוה מדי, גם כן הרייבן יצא, הכוחות האלה של XDKFaT יצאו כאן, הם מוצאים שתי מורודרים שמסתובבים כאן, מורודר הזה צריכים לברוח עם סטים, אין להם כל כך סיב שלט, אז הסטוקרים יכולים לתפוס אותם, אבל מורודרס סטוקרים לא אוהבים להיפגש עם מורודרס, ויש לנו בינתיים כאן את הדרופ הזה, הדרופ הזה הייתה כאן, הפרוס ברחו, הקולוסוס הזה הצליח להבריח את המרינס, אף מרין לא חוסל, אז כל המרינס כאן, אפילו לא היה סטים, היה סטים כנראה והם קיבלו ריפוי מהיר מהמדיבק, אז היה לנו כאן פעולה דו צדדית מסביב של קרקר ג'ק, הוא שלח שני מורודרס קדימה, משך את הכוחות של XDKFaT אחורה ועשה דרופ בדיוק באותו זמן, XDKFaT לא פרייר בכלל, הוא שולח את הסטוקרים האלה בנתיב של המדיבק ומפיל את המדיבק, המדיבק הזאת עם 7 מרינס נופלת, אז קרקר ג'ק עכשיו ב... איבד הרבה מאוד מהצבא שלו לחינם, הוא לא עשה הרבה נזק, הוא חיסל כמה פרובס, כן, אנחנו יכולים לראות עכשיו בהכנסה שהם כרגע בשוויון על פרובס, כמעט 27-25 תוותו של הפרוטוס, אני יכול להניח שהוא חיסל מספר קטן של פרובס, זו הייתה תגובה יחסית מהירה, הקולוסוס הזה כאן נמנע מכל דרופס נוספים לבוא בעתיד, למרות שאיזושהי מורודר דרופ עצבנית יכולה גם כן לחסל את הקולוסוס הזה, ואני אעדכן אתכם עדכון מהיר מהשטח שכרגע יש לנו משחק של דודי סלע בגביע הדייביס, והוא מוביל במערכה, בסט השלישי, 4-2, מוביל 2-0 במערכות, הרייבן הזה של קרקר ג'ק מגיע לכאן ומראה לו את האובזרבר, והפרוטוס לא ידע מה קורה עוד אצל הבסיס של קרקר ג'ק. קרקר ג'ק עדיין, אם ללא אקספנשן בתכנות, בתוכניות אפילו, אז אם הוא לא יעשה משהו קרוב, אם הוא לא ישתמש ביתרון שלו, סליחה, אם הוא לא יעשה משהו עם כל הצבא שלו בקרוב, אז הפרוטוס ימשיך לבנות פרובס, יש לו פרוטוס כבר שני קולוסוסים כאן, שני קולוסוסים בסך הכל, ו... זהו בינתיים, עכשיו הוא בונה עוד שני גייטווייז, זה הפך אותם לוורפ גייטס מן הסתם. השדרוגי נשק עדיין לא בוצעו עד כמה שאני רואה. קולוסוסים בכלל ורוב היחידות של הפרוטוס זלוטים, קולוסוסים סטוקרים פחות, מאוד מאוד, שדרוגי ההתקפה מאוד מאוד מטיבים איתם. וחשוב מאוד לשדרג את שדרוגי ההתקפה שלך עם הפרוטוס, גם כן את ההגנה, אבל באמת שדרוגי ההתקפה לדעתי הם מאוד מאוד טובים, ועכשיו אנחנו רואים פה כוח גדול מאוד של קרקר ג'ק, אנחנו נחזור לפרודקשטה ונראה שהוא מתמקד כרגע בווייקינגס מורודרס, שבהחלט טוב נגד הכוחות של הפרוטוס, כל מה של הפרוטוס יש חוץ מהזלוטים האלה, הזלוטים האלה כאן, הפרוב היה על הזלנגה טאוור, הוא ראה בדיוק מה קורה כאן, ומה עם אקספנשן מצדו של קרקר ג'ק, הוא לא הולך על אקספנשן, הוא הולך על איזשהו one base push, one base all in, אפילו אפשר להגיד את זה, כי ההתקפה הזאת, אם היא תצליח, היא כנראה תנצח, ואם היא תיכשל, אז הוא כנראה יפסיד במשחק, ויש לנו כאן כמות יפה מאוד של זלוטים, הצ'ארג' בדרך, הצ'ארג' עדיין לא הסתיים, יש לנו בסך הכל שני קולוסוסים כאן, ותראו כמה יש כאן שש וייקינגס נגד שני קולוסוסים, יכולים להפיל אותם מאוד מהר, גם כן כל הסטוקר,
מורודרס האלה עם כמה סטימס הם עושים הרבה מאוד נזק, והנה הפרוטוס מזיז את הכוחות שלו טיפה אחורה, מכניס עוד זלוטים למשוואה, כי הזלוטים הם הדבר היחיד שיש לו כאן, וקרקג'ק עם פוינט דיפנס ראון דפנסיבי מוקדם, עכשיו עם סטים, והוא מציב את כל הכוחות שלו קדימה, הוא מחכה רק שהקולוסים ייכנסו אליו, ברגע שהם מתקרבים אליו הוא יתחיל לחסל אותם, קולוסס ראשון נופל, מה עם הקולוסס השני, הוא נאלץ לברוח, ותראו את כל ה... תראו את הפוינט דיפנסרון הזה, הוא פשוט מבטל את כל הסטוקרים האלה, הסטוקרים האלה לא עושים נזק בכלל, הפורספלדים האלה לא היו מוצלחים, כל הכוחות של קרקג'ק מצליחים להישאר מאחורה, ועכשיו הסטוקרים מצליחים לראות קצת, הווייקינגס יורדים לקרקע אחרי שהם חיסלו את הקולוססים, אז הווייקינג האלה קרקג'ק משתמש בווייקינג האלה לכמה שיותר, ויש לו כאן את כל המורודרס האלה, המורודרס האלה כאן, הם מפילים את הפורג' הזה, הפרובס נאלצים לברוח, יש כאן את הזלוטים האלה והסנטריז האלה, אולי הם הצליחו למנוע את הבלתי, סליחה, להאט את הבלתי נמנע, שזה החיסול המוחלט של הבסיס שלהם על ידי הכוח העצום הזה של המורודרס והווייקינגס האלה, תראו את הווייקינגס האלה, אף אחד מהם לא נפל, הסטוקרים האלה שהיו כאן קודם כמובן לא היו שימושיים בכלל בגלל אותו פוינט דיפנס דרון, וקרקג'ק ממשיך לשלוח יחידות, יש לו כבר את האקספנשן שלו בדרך, הפרוטוס עכשיו בצרות, הפרוטוס תקור בבסיס שלו, הוא מחכה לאיזשהו ישועה בדמות הרובוט העצום הזה, הקולוסוס, עושה כאן וורפין לעוד כמה יחידות, סליחה, והוא ינסה לעשות את הפוש האחרון, את שירת המוות שלו לפני שהוא יצא מהמשחק הזה עם קרונובוסט על כל הוורפ גייט שלו, קשה לו לבזבז את הכסף שלו, עכשיו הקולוסוס בחוץ, יש לו כאן את צ'ארג' על הזלוטס, יהיה לו כוח יפה מאוד של זלוט סנטרי, קולוסוס סטוקר, וזה מה שעכשיו קורה פה, יש לנו כאן את האימות הזה, סטים אחד מתוך קרקג'ק, והוא עושה קייטינג יפה מאוד, והנה הפלנק עם הווייקינגס נכנסים, מחסלים את הקולוסוס והולכים לתקוף כמה פרובס, והמורודרס האלה בורחים אחורה בזמן שהכוחות הקרקעיים של xDkFaT רצים אחריהם, הפוינט דיפנטרוס הזה גם כן ייפול, אבל בינתיים תראו מה קורה כאן, כל הווייקינגס האלה לאחר שהם סיימו לחסל את הקולוסוס ירדו לקרקע, וכל ווייקינג עושה 12 נזק לשנייה, שזה יפה מאוד, בשביל יחידה אווירית כמובן, ליחידות קרקעיות, והם לאט לאט חיסלו פה מספר יפה מאוד של פרובס, עכשיו הסטוקרים מגיעים לכאן, כן, עכשיו הגיעו כאן הסטוקרים האלה ויצליחו לנקות, דאגתי לרגע שהווייקינגס ינצחו, אבל לא, הנה הסטוקרים האלה מגיעים לכאן ומנקים את כל מה שנשאר, ומה נשאר ל-xDkFaT? נשאר לו 26 פרובס, נשאר לו אובזרבר, 5 זלוטים, וארבעה סטוקרים, אז הנה הזלוטים והסטוקרים מתאחדים להם לכאן, ומה יש לקרקג'ק? 15 מורודרס, 26 SCVs בלבד, הוא כמעט ולא בנה SCVs כל הזמן הזה, הוא הצליח לעשות הרבה מאוד נזק לכלכלה של xDkFaT, אבל הוא לא השקיע במקרו שלו, לא שם לב למקרו שלו, אנחנו רואים אותו עכשיו רק מציב את כל המיולז האלה כאן, שהוא שם לב שיש לו הרבה מאוד אנרגיה לקומנד סנטרים שלו, והנה הכוחות של הפרוטוס מתקדמים ברחבי המפה, מתקדמים, קרקג'ק יראה את הארבעה סטוקרים האלה פה עם ה-SCV שיחזיר את נשמתו לבורא, תראו כמה מורודרס, פשוט כמות יפה מאוד של מורודרס, כמובן יש להם סטים וקונקסיב שלס כבר, אז קרקג'ק מתמקד במורודרס, זלוטים צ'ארג' וסנטריז לא רעים בכלל נגד מורודרס, אבל כמות זאת עולה של מורודרס, תראו כמה זה. 20 מורודרס מגיעים לכאן, והצבא של xDkFaT היה מפוצל ל-2, עכשיו הוא יחזיר את הצבא שלו אחורה, הוא מנסה לחזור למשחק הזה דרך הכלכלה, הוא מנסה להציב כאן עוד נקסוס, לדעתי זו טעות, הוא היה צריך איכשהו לעשות all-in, איכשהו לנסות לפחות, אבל הוא בוחר להציב כאן עוד נקסוס ולבנות עוד קולוסוס כמובן, עדיין לנו שדרוגי התקפה בכלל, ויש פה עכשיו הרבה מאוד מורודרס, הם עושים את הסטים הזה והפורסלים האלה יפים מאוד, כל הסטלוטים מחוסלים, ועכשיו המורודרס אולי מפוצלים ל-2, אבל קרקג'ק עם כל המדיבקס האלה מרים את המורודרס האחוריים ועכשיו מנחית אותם כאן, ותראו את המהלך היפה מאוד הזה של קרקג'ק, עוד סטים אחד על כל המורודרס האלה, הם כמעט ולא סופגים נזק, ועכשיו הקולוסוס נופל, הסטוקר גם כן נופל, והנה ה-GG מצדו של xDkFaT, אז קרקג'ק מנצח במשחק הזה, משחק יפה מאוד עם הרבה אקשן, אגרסיביות ו... אפילו היה לנו כאן דרופ נחמד מאוד, וגם הווייקינגס שהראו שהם גם כן יכולים לרדת לקרקע ולחסל כמה פרובס. קרקג'ק מנצח, זה היה משחק לאדר, וכל הכבוד לקרקג'ק, משחק נחמד. אני הייתי נועם, תודה רבה שצפיתם, וכמובן תצפו שוב בעתיד. תודי סלע כרגע רק ב-4-3 במערכה השלישית, אבל הוא מוביל 2-0, אל תדאגו.